היי חברים, מה קורה? היום אני ותומר הולכים להביא משלוח, אז כבר סיימתי את זה, ותומר עכשיו מצייר להם את המשלוח, כי הם הזמינו משלוח וזה לא בא להם, אז אנחנו מביאים להם את זה. נכון, הביאו לנו את המשלוח. נכון, אמרו לנו אם אתם יכולים להביא לנו משהו זה, וזה היה ממש בעיה, אז קנינו להם את זה. מלחמה. נכון. וסוף סוף החטופים חזרו. טוב, יאללה, סיימת? לא, יש לו 2. אז בינתיים אני רגע עושה הילוך מהיר. טוב, אז אני סיימתי. לא יודעת מה תיארתי, זה מה שהם רצו שנצייר. זה מה סבא. אני שמה את זה עוד פעם על הילוך מהיר ועוד שנייה תומר מסיים. טוב, אז עכשיו סיימתי. נגד, משחקים נגד הפועל תל אביב. וביי.